שלום לכולם, זה הסבר של הריקוד לפלאש מוב שאנחנו עושים ביום שישי ב9:30 בצומת הגוש לשיר פייט סונג. פייט סונג ביוטיוב, הרימיקס של דייב, אוקיי? אז מי שמחפש שיכתוב פייט סונג רימיקס ואז יעלה לו השיר. התנועות אני אסביר פחות או יותר ואחר כך אני אעשה את השיר עם המוזיקה. וככה אתם תראו, יש קצת תוספות עם המוזיקה שאני לא אסביר תוך כדי, אני אסביר עכשיו את התנועות הבסיסיות. אנחנו מתחילות עם הבית, אנחנו מרפקים הצידה, ואנחנו עושים 1, 2, למעלה, למטה. לדחוף מרפקים אחורה. 1, 2, למעלה, למטה. אוקיי, גלים. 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 ושוב. 1, 2, למעלה, למטה, 1, 2, למעלה, למטה, גלים, גלים. חלק הבא, אנחנו לוחצים ידיים למטה ובאים קדימה. 1, 2, 1, 2, מרפקים, דוחפים אחורה. בום, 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 בום. 1, 2, 1, 2, בום, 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 בום. עכשיו אנחנו מגיעים לפזמון. אגרופים. 1 מעל הראש, 2 מעל הראש, למטה, למטה. אנחנו סוגרים רגליים, ידיים נשארות צמודות לגוף, עושים סיבוב, מורידים ראש, מביאים ידיים למעלה, ופותחים. 1, 2, 3, ושוב זה חוזר. This is my fight song. טה-טה-טה, סיבוב. So I'm alright, so on, open. אוקיי? ואז יש מעבר לפני הבית, אנחנו עושות שסה הצידה, שסה ו, שסה ו, שסה ו, שסה ו. זה כל הריקוד. אחר כך יש מעבר. במעבר אנחנו נעשה רגל באחורה, אגרופים, ידיים עולות, רגל באחורה, אגרופים, ידיים עולות. זה בינתיים. עכשיו יהיה מוזיקה, אוקיי. פה אנחנו נכנסים.
נשארו כמה שניות אחרונות לריקוד. אני רוצה שכל אחד יעשה משהו. יש הרבה כוח בריקוד חופשי. לא להשתגע יותר מדי, אבל בסוף עשינו, ואז שכל אחד ילך ויעשה תנועות של לחימה, שירקוד אחד עם השני, ואז אנחנו מסיימים. תודה, נתראה ביום שישי ב9:30.